מורן רבותיי, אנחנו נמצאים ערב ראש חודש ניסן. אנחנו רוצים לומר משהו על פי הזוהר, פי סוד של התורה הקדושה, עניינו של ניסן. הגמרא אומרת, מחלוקת לרבי אליעזר רבי יהושע, בתשרי נברא העולם או בניסן נברא העולם. אחד אמר בתשרי נברא העולם, אחד אמר בניסן נברא העולם, לפי רבי אליעזר בתשרי נברא העולם, לפי רבי יהושע בניסן נברא העולם. נתפלא עצמי, מה הבעיה, מה הם חולקים? תשאלו את הקדוש ברוך הוא, אתם בעיית העולם, מה זה מחלוקת במציאות? יש מציאות אחת, עולם, אנחנו רואים עולם. השם ברא אותו, יותר ברא אותו, וניסה לו בתשרי. מה הם חולקים? הם באים להסביר לנו, באים לבלבל אותנו. החולים באים להעיר לנו את העיניים. מה במציאות? בתשרי נברא העולם או בניסה נברא העולם? החכמים אומרים, אלו ואלו נברא אלוקים. העולם נברא גם בתשרי וגם בניסן, הכיצד? אומר רבנו הארי הקדוש, ודאי זה על פי הזוהר, חיים על פי הזוהר. תשרי נברא העולם בחיצוניות, ניסן פנימיות. מה הכוונה? תראו למשל, ילד נולד, ילד נולד, מה עושים לו? ביום השמיני מאוד בסדר, עושים לו בריא. מורידים לו את העורלה. איזה עורלה? עורלת הגוף. למה? מה שנברא בו זה גוף. מורידים לו את עורלת הגוף. עדיין הנשמה מתפתחת בו לאט לאט. פנימיות שלו מתפתחת. מה רואים? גוש בשל שעושה רק לאכול. כל דבר שקוראים לו בוכה בצועק. עדיין אין לו שכל מפותח. אין לו נשמה מפותחת. ואז הוא הולך וגודל, הולך וגודל, עד שמגיע אור ל-14. מגיע 13 ביום אחד, ואור ל-14, מתחיל שנת 14, אז עושים לו מקבל, מצווה ועושה, לומד תורה, קיים את המצוות, ואז הוא הופך להיות מל, גם את עולת הלב, נכנסת בו הפנימיות האמיתית, הנשמה הגבוהה. ומתי הוא נברא? הבחור הזה. כשהוא נולד מאמו, או בגיל בר מצווה, שהוא מקבל את הנשמה, והנה אתם רואים מה שאתה נעד. כל זמן שהוא היה בר מצווה, אני לא רואה פה, הוא היה נכנס למדבר, דרך כלל ראינו את הכלום. כל הזמן למדבר, טק, טק, יצא לאור. וכל הזמן אומרים לו, תצא מהבית הגן. עכשיו הוא עושה, פשוט, מחפשים את הריבור. מתי יעבוד את זה? מה עשו בר מצווה? מפתיע, בנץ, מנץ, שמה נכנסה בו. ברוך השם חסד השם. תמשיך ככה, עד גיל 20 לפחות. ואז אתה תראה נפלאות. למה עד גיל 20? פחות. עד גיל 20 זה עוד פעם, מתחתנים, מתיישבים. באים אז המוחים הגדולים. עד גיל 20 ועוד מוחים בגדלות של אימא. מתחיל לקבל מוחים של חוכמה. על כל פנים, רואים שיש שתי תקופות ביצירת האדם. גם העולם, כשהשם ברא את העולם בתשרי, העולם שנברא אז היה הגוף של העולם, החיצוניות של העולם, הטבע של העולם.
אוי לנו, אם השם לא היה בורא את הטבע. אנחנו, יש לנו גבול. אנחנו בעלי גבול. אנחנו לא יכולים לתפוס מעל הגבול. אנחנו צריכים את הגבול כדי לתפוס משהו. תארו לעצמכם שהשמש לא היה לה גבול מתי זורחת, מתי שקעת. עכשיו כולם קוראים לבוא להתפלל בנץ החמה והשמש לא זורחת. התפילה לבטלה, אני יודעת מה כאן, לא זורחת, יומיים לא באה. יצרה ידה. כן. וכן על זה הדרך, הקדוש ברוך הוא, כיוון שרצה גריה של אדם בעלת גבול, אז גם כל העולם, כל סדרי בראשית, לכל אחד יש את הטבע ומנהגו של העולם, את הסדרים, את השגרה שלהם. זה נברא בתשרי, המציאות של החיים הגשמיים, החומריים, אלה שאתה רואה אותם קבועים. ואז, כשאתה רואה את הבתשרי נברא העולם, מה אתה חושב? אתה חושב שהשם ברא את העולם, והוא הולך, העולם כבר הולך לבד. כמו זה יצרן, שיצר את המכונית, והיא נוסעת בלי היצרן, לא צריכה אותה. אנחנו חושבים, השם ברא את העולם, היה הרבה מאומות העולם, מחכמות מאומות העולם, וככה סברו, ודאי שיש בורא לעולם. הוא ברא את העולם, אבל הוא ברא את העולם, והעולם הולך, הנה אתה רואה, שמש זורחת. ירח, אדמה מצמיחה, יש סדרים, יש חוקים, חוקי טבע איתנים, חזקים. אתה רואה שהם לא משתנים, לא כלום. יש אדם, יש בהמה, יש צומח, חי, מדבר. יש את כל סדרי הבריאה. לכל אחד יש את החוקים הטבעיים שלו. אי אפשר אם יש רעמים, יש ברקים, יש הכל. אבל לא בתשרי נברא העולם, בניסן נברא העולם. הוא לא חלק על רבי יושע, על רבי יושע. ודאי, אתה יודע אבל מתי בא לעולם האמת שלו? בניסן, כשבניסן נברא העולם, והפנימיות נכנסה בתוך העיצוניות. ואז נגלה לעיני הכל. שכל הטבע הוא מן העולם שלנו, אין פה טבע. השם לא ברא את העולם. לא רק ברא את העולם. השם בורא את העולם, רגע, רגע. הניסן זה הניסים, ניסן. זה רבים, זה ניסים. נס, ניסים, בארמית. כל החודשים הם נקראים בלשון הארמית. אז ניסן וניסים. כלומר, אין טבע או מנהגו של עולם. כל מקרנו ומעשינו, הכל ניסים ממנו. למה? השם לא ברא את העולם. השם בורא את העולם, רגע, רגע, מהמיטת עם הצעון, עם סירות. כל הנמצאים, אין עוד מלבדו. אדם מתבונן, רואה, בתוך כל החוקים שיש בטבע, וכל סדרי בראשית, וכל מה שאנו רואים את הגבול נמצא אין סוף שאין לו גבול. בתוך תוכניות, תוכניות האין סוף, נמצא האין סוף ברוך הוא, ואין גבול. אין עוד מבק, זה רק כל מה שאתה רואה בבריאה, היא נבראת רגע, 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 רגע. אלפי, אלפי תאים של האדם מתים, ובאותו רגע מתחדשים אלפים אחרים. אז אתה חושב שהעור שלך, הוא קיים כל הזמן מה שנולדת, לא ככה. כל הזמן זה מת וחי, לא רק העור, כל האיברים של האדם, הדומם, הצומח, חי והמדבר, כל הבריאה כולה מתה ולא מתה, וכל הזמן מתחדשת. המחדש בטובו בכל יום, מעשה בראשית. אומות העולם בונים לחמה, חמה היא מעידה על הקביעות. אתם יודעים שלפי החמה, אתה יכול לעשות לוח קבוע, לא זז, מתי חצות, מתי זה, כל יום ביום. תראה, חמה זה קבוע, אבל הלבנה זה לא קבוע. הלבנה
היא מתחדשת. עם ישראל, ישראל מונים ללבנה. החודש הזה לכם ראש חודש. ניסן מעיד על ההתחדשות של העולם. מעיד שהעולם הוא חדש. העולם הוא לא קיים, קבוע. אין פה טבע מנהגו של עולם. אין פה בתשרי נברא העולם. וניסן נברא העולם. כלומר, האמונה הגדולה שלנו, שאין עוד מלבדו, השם מחדש בטובו בכל יום החדשים. הדבר הזה נמצא בעניין של החודש הזה לכם. חכמים אמרו, הקדוש ברוך הוא נתן כוח לסנהדרין ולבית דין שבכל דור ודור לקבוע את השנים, לקבוע את החודשים על ידי עדים, על ידי ראייה של המולד, ולפי מה שהם קובעים ככה יהיה. אמר הקדוש ברוך הוא למלאכים, אנחנו מחכים כפי מה שיקבעו, ככה יהיו סדרי כל השמש והירח והכוכבים וכל הסדרי בראשית יכולים להתהפך לפי מה שהחודש הזה לכם. כביכול, אותה הנהגה הפנימית שהיא הקובעת, שהיא למעלה מן הטבע, הנהגה הניסית הרוחנית הפנימית, הקדוש ברוך הוא נתן לעמו ישראל להשתתף בה. לכן נתן להם החודש ההתחדשות של הבריאה מחדש בטובו בכל יום מעשה בראשית. החודש הזה, ההתחדשות הזו, לכם, קחו לכם. זהו ניסן שמדרוש לכל החודש. יש נקודה חשובה בניסן. עקב העניינים האלה, שעשו לאדם להיכנס לשגרה. לעבודת השם. מצוות אנשים מלומדה כפסולה, תהילתם אותי מצוות אנשים מלומדה. בשפתיו כבדוני וליבו רחוק ממני. זה פסול, אתה לא מכנס לשגרה, לטבע או מלאב, אפילו דרוחניות. ואז זה טבע לא, כך תפיל. הפה שלו ישב וברור אתה השם ידעו, תוך כמה שניות גם אני. אני שחד קרא אותו. כי הוא לא תפילי פעם ראשונה, הוא בר מצוות. אשר לפתוח אותה, אשר להוריד שם מחוי. הוא לאט לאט, לאט לאט, רואה אותו מתלהב, כמו היום פעם הראשונה שהוא מניח תפילין. ככה צריך להיות. העניין של ההתחדשות, אף פעם אל תיכנס לשגרה בעבודת השם. תסתכל על הפנימיות, על ניסן, אתה תתחדש, אל תסתכל על זה. הנה בוא תראו. העבודה של תשרי, העבודה גדולה מאוד, ימי אלול, ראש השנה, עשרת ימי תשובה, יום הכיפורים, ימים שבינתיים, סוכות, שנה רבה, שמיני חג עצרת. לוקח את כל הימים האלה, זה מערכת של למעלה מ-50 יום, 1,050 יום. המערכה הזו, מה תפקידה? מי יחיה? מי ימות? מי עני? מי עשיר? מי ישקט? מי ישלט? מי יתייסר? נגזרים כל הגזרות של העולם הזה. הגזרות של טבע ומנהגו של העולם. זה תפקיד. צדיק, אמיתי, פנימי, לא מעניין את החומר. לא אכפת לי מהקדוש ברוך הוא, יעשה אותו ככה, ויעשה אותו ככה. איך שהשם רוצה, אני שמע לך, אני פה. ריבונו שלום, אתה רוצה אותי איתך, עוד יותר טוב. אני גם איתך פה, ומה אני עושה פה? אני איתך. אתה רוצה שאני אבוא למעלה, אני בא. הוא לא פחד, מי יחיה, מי ימות. הוא חי למען השם, ואם מתי, למען השם. מי ישקד, מי יעני, מי יעשיר, מה זה משנה? אני עובד את השם בכל מצב, תהפוך אותי לכאן, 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 אני אעבד את השם. העבודה של ניסן היא העבודה הפנימית, הבניין הרוחני של הנשמה, הבניין של, שאדם רואה שאין כלום, אין שום מציאות.
אתה הוא אחד, קודש בא את העולם. תחשבו דקה אחת, לפני שנברא העולם, לא היה כלום, השם אחד ושמה אחת. עכשיו גם כשנברא העולם, עם כל הסדר בראשית, כל הטבע מן הראש העולם, אתה הוא אחד, לאחר שנברא העולם. דהיינו מה זה אחד? אחד שאין שום מציאות חוץ ממציאותו. כל מה שאנחנו רואים זה המקום במציאותו נדבר. אין עוד מלבדו. אחד יחיד ומיוחד, אחד המציאות ואחד השליטה. כלומר, זאת, אין שום נדל בין קודם העולם לאחר העולם. זה ניסן. זה העבודה של ניסן. כשאדם מאמין אמונה כזו חזקה, אז באמת מתחדש אצלו הקדוש עצום. העבודה הגדולה ששם בימים האלה, העבודה נפלאה, אנחנו עולים ועולים ועולים ועולים, מתחילים בערב ראש חודש, שזה כמו חריש לפני הגשם. אנחנו חורשים את הלב בתשיבה שלמה, בלילה וביום של ערב ראש חודש, כשיבוא ראש חודש ניסן, שעליו נאמר, הוויה, הצירוף שלו הוויה ביושר. ישמחו השמיים ותגלץ, יוד כה ואף כה. ישמחו השמיים, הרוחניות, הפנימיות, זה שמיים. וגם הארץ, של תשרי, גם הארץ, גם הגשמיות, גם הטבע, גם הוא שמח. למה גוב בלי נשמה, גם הוא לא טוב לו. עכשיו, כמו הילד, כשבא לבר מצווה, מקבל את הנשמה, אז מתחיל גם הרוחניות להתרונן. אז נהיה שלמות בין השמיים לארץ. בין הגוף לנשמה, בין הפנימיות לרוחניות. אז העבודה של ניסן היא עבודה גדולה מאוד. 12 יום, 13 יום הראשונים. 12 יום זה כנגד כל חודש. כל יום זה חודש שלם. החודש הזה נחשב ראש חודש. ניסן הוא ראש השנה, ראש השנה למלכים. היי, מלכי רבנן. מי שמבין את הסדר האמיתי של העולם, מבין שהעניינים של ניסן הם גבוהים הרבה יותר מהעניינים של תשרי. ואנחנו הולכים ועולים עד שמגיעים ליום הנחשף, היום הגדול, ליל! הסדר, שעושה סדר לכל השנה הקודמת. ליל הסדר. בליל הסדר אנחנו מגיעים למערכה מושלמת. העבודה שלה מתחילה מראש חודש עד ליל הסדר. אחר כך, מליל הסדר אנחנו מתחילים מערכה שלמה של ימי ספירת העומר, שהם כמו יניקה, ימי הינקות, אבל השיא שבשיאים זה שבועות עצרת. למה חכמים קראו לה עצרת? להשוות. השמיני חג עצרת, והעצרת פה אותו דבר, משלמים ה-50 יום, שם זה של החיצוניות, פה זה של הפנימיות, פה זה קבלת התורה. ויגבירו בכל אב אדוני